היי, שלום אבא, מה שלומך? טוב. השבוע סיפרתי לאשתי, אילנה, שאיך הייתם מעיר אותי בבוקר לתפילה. ככה, ממש ברכות, בעדינות, אבל זה לא היה מצליח. כי לרוב לא הייתי מצליח לקום. לתפילה, לא הייתי מצליח... אני מצליח להתעורר. ואני מרגיש אישית שמאוד מאוד קשה לי עם התפילה, עם זה שזה חוזר על עצמו כל פעם מחדש. ומאמת מעניין אותי איך אפשר לייצר בדור הזה כאילו את היכולת לבין שבן אדם מתחבר לתפילה, שדבר חוזר, היום אנחנו נמצאים בדור שאנשים מאוד נמצאים בסמארטפונים וסרטים כל הזמן, ולחזור על אותו טקסט, אתה מרגיש כבר לא קשור, וגם יש הרבה דברים שאנחנו מרגישים כבר לא קשור עם התפילה, מה אחת הדעת שבתיינו ברכב הראשונה, כן, אבל מה זה למנגלמן שני, מה? אני מדבר אליי בכלל כל השיח הזה, וגם קורבנות. כל הדברים האלה. אספר לך שפעם הייתי בכותל וראיתי מדבקה. אולי זה היה לפני 40 שנה, אני חושב. אבל עד היום אני זוכר אותה. כתוב עליה איזה משפט, ולמטה כתוב הבעל שם טוב. כאילו מישהו כנראה התלהב מהמשפט הזה והדפיס והדביק כל מיני מקומות. מה היה כתוב שם? אם אתה מתפלל היום כמו שהתפללת אתמול, אז בשביל מה אתה מתפלל? ככה בשם הבעל שם טוב. וזה מאוד נגע בי, כי להבין שכל יום התפילה צריכה להיות שונה מאתמול. היא לא יכולה לחזור אותו דבר. איך אתה עושה את זה? איך אתה, נניח, קם בבוקר, אתה כבר למעלה מ-60 שנה יותר, אפילו יותר מתפלל. אני אגיד לך, למשל, אתן לך דוגמה על השבוע. השבוע למדתי קצת על העיניים, איך הן רואות. זה משהו מדהים, לא נתפס. איך העיניים רואות, ואיך הן מבחינות, ואיך הן רואות ביום, רואות בלילה, ואיך המוח מאבד את התמונה שבפועל אין היום שום מצלמה בעולם שיודעת את הדבר הזה לעשות. הכי משוכללת. ואתה... אז אתה יודע, אז השבוע אני אומר, פוקח עברים, ברוך אתה השם, פוקח עברים בשפה אחרת. כשאתה אומר, מחיימת לי בשפה אחרת, המציאות השתנתה, זה לא אותו דבר. בעיניי, המבט שלי על ראייה הוא הרבה יותר גדול. כשאני מדבר על קיבוץ גלויות, אתה יודע, לפני פסח הייתי בקהילות יהודיות בצרפת ובאיטליה. כן, דחינו את זה בגלל החתונה שלי, זה היה אמור להיות אז בחנוכה, קצת הרסתי להם. בסדר, לפחות החזרנו. החזרנו. בקיצור, אתה יודע, עכשיו כשאני אומר, תקע בשופע גדול לחירותנו, אני מבין שצריך לשחרר אותם, כי אף אחד לא קובל אותם במשרשראות, אבל עדיין הם די משועבדים שם. התפילה באמת מדברת, כמו שאתה מתקע בשבוע גדול לחירותנו. זה משהו מאוד, כאילו, מאוד מאוד כללי. ואני בתור אדם פרטי, קשה לקבל את הפרספקטיבה הכללית הזאת. למה? אתה מדבר על קיבוץ גלויות, אתה עסוק בזה, זה מעסיק אותך. אתה יודע שזה קורה, זה כבר קורה למעלה מ-100 שנה. ופעם עכשיו זה יהודי אוקראינה מגיעים לארץ. לפני כן זה היה יהודי צרפת. לפני כן היה אתיופיה, לפני כן היה רוסיה. זה תהליך שמשתנה, כל פעם זה אנשים אחרים. תשמע, אני במקרה פגשתי מישהו שעלה לישראל במילאנו. בא להתפלל באבואב. תשמע, זה ממש ריתק אותי. והתפללתי שהוא ייקלט פה טוב, זה לא קל להיקלט בארץ. זאת אומרת, כל פעם יש לך פרצופים אחרים בברכה. על כל ברכה. אז אתה חונן לאדם דעת. אתה יודע, כמה פעמים אני חושב על ראש הממשלה, אני חושב על שר הדתות. לא, אני אמיתי, כאילו, חושב גם על עצמי. יש לי שיעור לתת עכשיו, אני רוצה שיהיה לי מוכין כמו שצריך. מתפלל אליך לפעמים. ואתה מתפלל עם ישראל. זה דבר, אז כל פעם אתה פוגש מישהו אחר, אתה מכוון על כולם, אבל ספציפית על מישהו. זה מעניין. כאילו... זה המצב, אבל בתכלס, היינו רוצים להוסיף. אפשר. היינו רוצים להוסיף. אין בעיה. לא, אבל השאלה אם אפשר להוסיף באופן כללי. כאילו, מה, אני עכשיו, אנחנו מתקרבים
יום העצמאות. נו. וביום העצמאות אנחנו ממש רוצים כאילו לעשות משהו קצת יותר מעלל, משהו קצת יותר... אז אני אעשה ככה. וגם העלל הזה, אנחנו ממש לא מצליחים כאילו בפועל לתת את ה... זה קורה, זה לא קורה. קודם כל... אני שואל אותך שאלה, לפני שאנחנו... זה עניין שובר. האם סבא התפלל, קרא העלל? זה משהו שכולם בטח ממש מעניין אותם לדעת. שאלה שחוזרת על עצמה כל שנה, נכון? בטח, ודאי. אני אגיד לך קודם כל לגבי יום העצמאות, שזה נושא מרתק. קודם כל, אני פעם אפילו כתבתי לעצמי על הניסים. על הניסים שלפי דעתי צריך לומר ביום העצמאות. אבל לא פרסמתי אותו, כי אני יודע שיש כאלה שעדיין לא רואים את הדברים בעיניים כאלה, ואני לא רוצה שזה יהיה מחלוקת, שזה יהיה באחווה. שלא יהיה במחלוקת, שכאילו אלה יגידו דווקא, אבל דווקא לא יגידו. זה צריך להיות משהו שמחבר את כולנו. לא יחשר דרה. אבל אני אפילו בעצמי לא אומר אותו. אבל אני מודה כל יום, לא רק ביום העצמאות, כל יום, כל יום, ישי, כל יום, כשאני אומר זוכה חסדי אבות, הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. אני מתכוון למה שקורה היום. מלך עוזר ומשיע מגן היום, אני מדבר על זה. וכי האמונתו לשני האפר, אני אומר, אין אבו עניינו, תקע בשופר גדול אחרות. אני מדבר על היום. ובני ירושלים, אתה יודע מה? פעם דיברו איתי החבר'ה של שקונים דירות בירושלים, אמרו לי, הרב, תכוון עלינו כל פעם שאתה אומר ברכת בני ירושלים. והיום באמת ביקרתי בעיר דוד, בבית של הרב שמואל מורנו. אתה אומר, וואו, זה מדהים. נו, אתה, גם, גם אתה מרגיש ממש את השכינה בתוך המקום הזה. אז כשאני אומר ברכת בני ירושלים, אני חושב על הבתים שגואלים עכשיו בירושלים. השכונות החדשות, שאני אומר בירושלים. זאת אומרת, זה כל פעם חי, זה לא... זה אותם מילים, אבל כל פעם זה מתחדש. מה התפילה שהכי... זה לא הולך, אני חייב לך תשובה על יום עצמאות על סבא. כן, נכון. אני חושב שגם אצל סבא הסיפור הוא כזה. סבא, שאלתי אותו פעם על זה, והוא אמר לי, הכי חשוב שכולם יגידו דבר אחד, ולא שבמקום אחד יגידו הלל, ובמקום אחד יגידו תחנון. במקום אחד יגידו ככה, אומר, הכי חשוב שכולם יתאחדו, לא משנה על מה. חייבים להודות להשם. הניסים שנעשו פה הם מופלאים. לא רק ששת הימים, ולא רק יום כיפור, ולא רק תשח, כל כך הרבה ניסים, קיבוץ גלויות, ורדפו מכם 500, בבניין ירושלים, התעצמות עולם התורה, יש כל כך הרבה דברים, מעמד ישראל בעולם, זה שלא רודפים אותנו, זה שהאויבים שלנו כעת מתרסקים מאליהם, בלבנון ובסוריה, כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה ניסים קוראים לנו, אי אפשר לא להודות, אבל הדבר הכי חשוב להודות זה להודות באחדות. זאת אומרת, לא משנה מה. שכולם יגידו, מזמור כזה בתהילים, או מזמור אחר בתהילים, ושכולם יסכימו על משהו אחד. האם אפשר בעם היהודי באמת להסכים על משהו אחד? בוודאי. תפילת 18, זה דבר אחד שכולם אומרים אותו. כאילו, תפילו את הגאולה להגעה לישראל, יש עדיין, היום אפילו שכאילו, לא מסכים על הדבר הזה שזה גאולה. אבל אתה רואה את זה, תראה. לא מסכים שצריך להגיע להיות בארץ ישראל. קודם כל, כולם מתפעלים את התפילה. וכולם, יש להם אותו תנ"ך. וכולם יודעים שזה סוף הדרך, שאנחנו נעלה לארץ ישראל. זה נכון שלא כולם קולטים את זה בבת אחת. אבל אם אתה מסתכל בטווח של 100 שנה, אתה אומר, וואלה, חצי העם כבר הבין את זה. והחצי השני מבין שהוא בדרך ל... כי גם היהודים שנמצאים היום בחוץ לארץ, הם אומרים, אנחנו נגיע יום אחד, הם כבר קונים חלקם דירות בירושלים, הם כבר בתוך התהליך. אז זה נכון שלא כולנו באותו מקום, אנחנו לא... אבל כולנו שייכים לאותו... כולנו מתפללים לכיוון ירושלים. אין מי שמתפלל למכה. יש פה תהליך שהוא מאוד מאחד. אז מעניין. כאילו, התפילה היא עצם הסכמה כללית. ואני מאוד מרגיש שאני מנסה בתקופה האחרונה להצליח לרדת לשורש של התפילה. אמרתי, אולי אם אני ארד באמת לאיזשהו שורש של התפילה, אני אצליח אולי לייצר את עצמי חיבור, אולי אני אצליח לייצר את עצמי איזשהו תהליך כזה של תורניות. ופתאום פתחתי עיניה, ברכות עם אילנה, לאחרונה, שמדבר על משהו מאוד מעניין. מי בעצם תיקן את התפילה? זאת אומרת, איפה השורש של התפילה? והשורש הזה הוא נורא מעניין. כי
הרבה זמן אמרתי לעצמי, מה צריך תפילה? זה בית מקדש, יזרקו את זה. כמו התפיסה הרווחת של אם יהיה כותל, יזרקו את זה. והגמרא באמת דנה בברכות, מי תיקן את התפילה? האבות שלנו, או שזה תוקן על ידי קורבנות? כנגד קורבנות. כנגד קורבנות. ולמה זה כל כך מהותי? המקום של התפילה, כשאנחנו מדברים על קורבנות, זה משהו מאוד לאומי. נכון? וכשאנחנו מדברים על אבות, אנחנו מדברים על משהו מאוד שהוא בא מתוך פרט אל הכלל. זאת אומרת, הקורבנות זה משהו לאומי שאנחנו מחברים אותנו אל הכל אחד ואחד, בסופו של דבר יורד לפרט. ואני פתאום הבנתי שכאילו תוך התפילה, אני יכול לקחת את המקום האישי שלי, לפני התפילה, לפני התפילה השחרית, להתפלל, אני ראיתי אותך גם כמה פעמים עושה את זה. יצא איזושהי תפילה פרטית קטנה, על הקשיים שלך, על הדבילה שלך. אני יש לי ספר שלם על התפילות פרטיות. היא אומרת, כן, בדיוק. זאת אומרת, לקחת את התפילות הפרטיות שלך, לפני התפילה, ולהדליק אותם, להדליק את עצמך מבפנים, לתוך המקום הפרטי שלך, ומשם יוצא איזושהי זרימה. לפעמים באים אליי בתי ספר, אומרים לי, התלמידים אצלנו לא אוהבים תפילה. אני אומר למורה, תשמע, יש לך יצא. תאסוף את התלמידים, תשאל אותם מה הם נורא רוצים. כל אחד יגיד לו, מה הם הדבר שהוא נורא רוצה, או שלושת הדברים... להיות כדורגלן. שלושת הדברים שאתה נורא רוצה. לא דבר שולי כמו סקייטבורד, אלא משהו מהותי. זה אומר, אני רוצה עלייה, רוצה בית מקדש, רוצה שלום, רוצה שלא יכולים, כל אחד שם את הדבר שהוא החשוב בעיניו. אז אני אומר להם, תנסחו איתם ביחד תפילה. לכל אחד על הדבר שחשוב בעיניו. התוצאה היא שכל אחד יש לו את התפילה שהוא ניסח על מה שבאמת בוער לו. הוא אומר אותה, הוא נפתח לו שער, ואז הוא רוצה, לא רק על זה יתפלל, אלא הרבה דברים יתפלל. זה באמת נכון, זאת אומרת, זה מתחיל מתפילה אישית של אדם מתפלל, שזה באמת מפתח לתפילה. בוא נאמר, מצוות עשה מן התורה זה התפילה האישית של האדם. שהלכת כאילו להתפלל בשדה, להתפלל בשדה כמו, כן, כמו יצחק. כן, יצחק. אני חושב שבאמת התפילה הכי טובה שלי הייתה הרבה פעמים, היא תוך פתאום. אני רוצה את אבא, אני רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. וכואב לי שכאילו הרבה פעמים התפילות הטובות באות מתוך קושי. כאילו למה, אף פעם לא, אני לא יוצא, מאוד נדיר למצוא איזשהו מקום של שמחה. אני ראיתי אצלך, בתור ילד, נראה לי שזה משהו שמאוד קשה לראות אותו. שהיום זה כבר רואים את זה הרבה יותר, אבל הלל בשמחה, תפילה בעוד, בקלין, ב... סבא היה, סבא. סבא, במיוחד כשהוא היה חולה, כשהיה בתקופה הכי קשה שלו. משער צדק, וואו, כמה זמן היינו שם. או פה, בבית גם. כן. בחודשים שהיה פה מניין בחדר הזה. כן, דוד כוח, אבל היה שר לו. כן. שכן פה מלמטה. לא היה תפילה בלי שיר. לתאר ליבנו, אתה יודע, תמיד הוא היה... לא הייתה תפילה, אבל אני זוכר אז בתקופה ההיא הוא אמר, וחייבים אנחנו לומר לפניך שירה בכל יום תמיד. אז סבא שאל, איפה מצאנו שאדם צריך לומר שירה בכל יום? והוא ענה, את התפילה שלו הוא צריך לומר בשירה. וכך הוא היה עושה בעצמו. אז יש לנו עצה ראשונה. היא פשוט קודם כל עצה איזושהי תפילה, מתוך מקום אישי. דבר שני, זה עם אור, עם שמחה, עם שיר. יש גם מצאה שלושית. מה? מצאה שלושית, בעיניי המפתח, זה שלפעמים אדם קורא את התפילה מהסידור, וזה משעמם באמת. אבל אם לפני התפילה אדם מקיים את ההלכה שאומרת שהוא רואה את עצמו כאילו הוא בבית המקדש, בקודש הקודשים, מול ארון הקודש. מדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה ההכנה שאדם עושה לתפילה, עושה לפני, ומתחזק אותה במשך התפילה. אז הוא לא קורא מהסידור, הוא מדבר עם השם. עכשיו, זאת העבודה, שהתפילה נקראת עבודה, זאת העבודה. העבודה היא עבודה פנימית רוחנית, להביא את עצמך למקום שאתה מדבר עם השם. כל הפסוקת הזמרה, הם נועדו לקרב אותך פנימה אל הקודש, אתה מרגיש שאתה בקודש הקודשים, אתה מדבר עם השם יתברך.
זה הכל נשמע אחרת לגמרי, טעם אחר. זה באמת משנה את התפילה. שיש לך, אתה לא בא באיזשהו ריצה, אלא... פתאום חושב על, על אבא שבשמיים, על ה... אז שאתה רוצה איתו קשר, זה באמת משנה. כאילו, זה לא נהיה משהו... לא בשביל, יותר בשביל, הוא פה. אי פעם היה סיפור עם סבתא פה בחדר הזה. פה בחדר שאנחנו יושבים עכשיו. אבל אנחנו מתעלים את הפודקאסט בבית של הרב מיכאל אליהו. אז בחדר הזה, סבא. אתה רואה שיש פה רצפה מאוד יפה. למה יש לי רצפה יפה? כי סבא היה פה בחדר, והיה פה מישהו בא לבקש ברכה. הבן שלו לא דיבר, בן חמש לא דיבר. את הסיפור הזה שמעתי, גם מסבתא שמעתי אותו, וגם מאותו אדם, מאותו אבא. אבא סיפר לי שהוא הביא את הבן שלו לרב, הוא אומר, הבן שלי בן חמש, למה דבר? אותו אדם היה ראש ישיבה. באתי לרב, התחלתי לבכות. בכיתי, אמרו לי, למה אתה בוכה? אמרתי לו, הבן שלי לא מדבר כבר, בן חמש. הוא לא מוציא מילה. אמר לי הרב, אז זה, תביא אותו, אני אברך אותו. הבאתי את הבן שלי, הרב אליהו שם את היד על הפה, ואמר, אדוני שפתיי תפתח, ופי יגיד תהילתך. אמרו לי, הבן שלך מדבר כך. אמרתי לו, איפה? אמרו לי, לא תצא מהבית, הוא ידבר. ומאז הוא לא מפסיק לדבר. אז הוא אמר לי, באמת, פה בחדר, הוא התחיל, הוא אמר לי, אבא, למה אתה בוכה? זה המשפט הראשון של הבן שלי. אני התחלתי לבכות מרוב שמחה. הייתי מאושר, יצאתי, הכל בסדר. ואז סבתא מספרת לי שהיא שאלה את סבא ואמרה לו, אני לא מבינה. אתה בירכת אותו ומיד התחיל, לדבר. אני, אם אני נמצאת במטבח ומישהו דופק, לוקח לי שתי דקות שאני פותחת לו. אז הוא אמר לה, את חושבת שאלוקים נמצא בחוץ? אלוקים נמצא פה, בחדר הזה. אז זה לא צריך לקחת זמן. כן. אז היא אמרה לי, כשהיא אמרה לה פה, להסתכל עם החדר מסודר. ואת מיד החליף את הריצוף. עם השם פה, הריצוף צריך להיות בהתאם. בטח תהית איפה הייתי בחג השני. בחג השני הייתי אצל חמי וחמותי. והיה לנו דיון מרתק על חזרה בזמן. ואמרתי לו שאם אנחנו היינו חוזרים, דוגמה, להר סיני, או לבית המקדש, לא היינו מצליחים להתמודד עם המציאות, כי הידיעה שהקדוש ברוך הוא נוכח כל כך פה, הייתה מוציאה אותנו מגדר הרגיל. וזה מדהים. אני רוצה לשאול שאלה אישית. איפה התפילה הכי חזקה שלך הייתה בחיים? איזה תפילה אתה זוכר אותה ממש? הרבה. בדרך כלל בנץ בכותל זה הכי קרוב, הכי חזק שיש. אני חושב בהר הצופים מול קודש הקודשים. תפילה בנץ, אני זוכר שהייתה מאוד חזקה. אני זוכר את התפילה שהייתה בגירוש, בגוש קטיף. הרגשתי את השכינה שם, לגמרי. זה מעניין, כי בעצם הרבה פעמים מרגישים את הקדוש ברוך הוא בתוך הכאב. שאלנו את זה גם מקודם, אנחנו שוב חוזרים. האם יש באמת, כאילו, גם רבי נחמן מדבר המון על עניין התבודדות, לזעוק מתוך הנשמה שלך. לזעוק. זה דבר חיובי. כאילו, אני מאוד מתחבר למקום הזה של ההתבודדות, של לבוא מול הקדוש ברוך הוא לדבר איתו ישירות, אבל... לא רק. האם אנחנו, יש לנו יכול... אני ממש, היה לי איזשהו שיעור של הרב אל ורד, שאני מאוד נהנה מהשיעורים שלו, וראה אותם הרבה, והוא דיבר שם על משהו שנורא תופס אותי בשיעורים שלו. הוא דיבר על הצורך להתפלל לקדוש ברוך הוא מדי פעם. כאילו, אנחנו מאוד מאוד רגילים לפעול מתוך זעקה, מתוך כאב. ואני זוכר שפעם נעלתי מחוץ לדירה פה השנייה, אחרי השיעור ההוא, אמרתי לעצמי, אני חייב לא להתלונן, די. צריך לנסות את הדו-שיח. אמרתי, אני לוקח את זה לכיוון חיובי. אמרתי, איך אפשר לקחת את זה לכיוון, איך אני יכול בכלל לקחת סיטואציה כזאת? אמרתי, כמו שאני בחוץ, גם הקדוש ברוך הוא בחוץ, אני מתפלל שלקדוש ברוך הוא יהיה בחיים האלה איזשהו מקום שהוא יוכל להיכנס אליו.
אבל גם זה היה מקום של כאב. כאילו גם פה, איזה מיטבתי כאב, אבל למען הקדוש ברוך הוא. איך מנתבים, איך יוצרים עבודת השם שמחה? שהיא לא באה כל הזמן בתלונות לקדוש ברוך הוא של תפילה, אלא תפילה שהיא תפילה של אהבה. התבוננות. בן איש חי כותב, רמז, בשמחה אותיות מחשבה. אבל זה באמת פסוק בנחמיה. וישמחו שמחה גדולה כי הבינו בדברים אשר הודיעו להם. כשאדם מתבונן, הוא מלא שמחה. אנחנו מדברים היום, היום היה יום השואה. יום השואה הייתה לפני 80 שנה, פחות מ-80 שנה. ואתה מסתכל על המעבר שעברנו מאז ועד היום, איזו צמיחה מדהימה עברנו כעם. אז כל הצרות הקטנות הפכות להיות בטלות באלף, נכון? אפילו לא ב-60. אבל זה צריך להתבונן. אחרת אדם, הצרה הקטנה שיש לו, היא זאת שהופכת להיות מרכז חייו. ואז הוא בעצבות. כשיש פרספקטיבה רחבה, אתה מתבונן, הוא לא רואה מה שיהיה מול עיניו, אלא מסתכל על כל המרחב ומתמלא שמחה. מה אתה אומר על העצה שרבי נחמן להתבודד? הכרחית. אדם לא יכול... אנחנו מתפללים בהתבודדות. כל תפילה היא בהתבודדות. בשקט אנחנו מכוונים את הלב, את כל עצמותיי תאמרנה, את כל הווייתי. כל תפילה היא בהתבודדות. אני למדתי ממך את הדרך להתבודדות מהתפילות שלך במעיינות. שם ממש הרגשתי שזו ההתבודדות שלך עם הקדוש ברוך הוא פתאום. להיות רק אתה והוא. כן. האמת היא, אני שמעתי פעם מהרב שלי, הרב צוקרמן, הוא אומר, אדם צריך לדעת להתבודד גם כשהוא נמצא בתוך 1,000 איש, וצריך להיות עם כל עם ישראל גם כשהוא נמצא לבד במדבר. זה נכון? אני ממש מרגיש שזה נכון. זאת אומרת, אדם צריך להיות תמיד, לא רק לבקש על עצמו. אני אספר לך סיפור שהיה לי פעם עם סבא, שאני זוכר, זה היה לסדר אחד. שאלתי אותו, למה אומרים לשנה הבאה בירושלים בנויה? אנחנו כבר לשנה בירושלים. כן, כמו שאומרים, השיב שופטנו כבראשונה, אבל גם אומרים באותו משפט, באותו זה, שכאילו, החזרנו לארץ ישראל, אנחנו בארץ ישראל, אז למה צריך לחזור? אז, אותה שאלה. למה אתה אומר שאתה אחר הבדל שנה הבאה, אנחנו כבר עכשיו בני חורים? אז אני תשובה, לפני אולי כמעט 60 שנה, שעד היום אני זוכר אותה, אומר לי, מה, אתה חי לבד? אתה בירושלים, אבל רוב העם עדיין לא בירושלים, לא בארץ ישראל. לכן אנחנו נתקע בשופר גדול לחיותנו, ונסע נעשה לקבץ גלויותינו. כי אתה מדבר על עם ישראל, אתה לא יכול לדבר, אתה לא יכול לדבר רק על עצמך. ובזה אנחנו מסיימים את הפרק הראשון שלנו, היה על תפילה. וואי, אבא, ממש נהניתי. תודה. אני קיבלתי מלא רעיונות, איך ככה להשתפר בתפילה שלי. מוזמנים לעקוב אחרי, להמשיך איתנו בפודקאסט הזה. אנחנו במסע ככה של אבו בן לחיבור לאבא של שלנו, לאבא שבשמיים. אז תעקבו אחרינו בשעות הנבחרות ונפגש.